ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו בערב שאלות ותשובות נוסף. כל השאלות שאתם רוצים, כל השאלות שמעניינים אתכם, כל הנושאים שמעניינים אתכם, אתם מוזמנים כאן לבוא לכתוב ולשאול, אפשר גם לשלוח בפרטי. אנחנו נקריא את השאלות ובעזרת השם נענה עליהן תשובות בסייעתא דשמיא. כל נושא כמובן באופן מכובד, אתם יכולים לשלוח ולעשות שיתופים כמה שיותר, כדי שבעזרת השם כל אדם שיש לו שאלות אי פעם עלו בדעתו, לא משנה מה, כל השאלות שעלו בדעתו אי פעם, מוזמן יהיה לבוא ובעזרת השם לזכות את הרבים, לשאול אותם, ואנחנו בשמחה נבוא ונענה על כל הדברים הללו. בואו נעשה כמה שיותר שיתופים, בואו נעשה כמה שיותר בעזרת השם שאנשים יבואו ויראו, כדי שנוכל הלאה לזכות את הרבים בסייעתא דשמיא. ברוך הבא לידידי, יושב ראש הארגון הרב ירון ראובן, שהשיעור הזה יהיה לזכותו, שיזכה להגדיל תורה ולהאדירה, יזכה בעזרת השם שחפץ השם בידו יצלח. חפץ השם בידו יצלח, ובעזרת השם בזה הוא בבא. שאלה ראשונה, האם יהיה גל שני של קורונה? עשינו על זה שיעור נפרד, אתה יכול להיכנס ליוטיוב ולראות. הרב אפרים כחלון, האם יהיה גל שני של קורונה? אמרנו את זה כבר מזמן, תסתכלו שם, תראו, על השאלה הזאת כבר ענינו. אנחנו כבר מתחילים, אפשר כמובן לשלוח גם בפרטי וגם בכל המקומות שזה מתפרסם. ובעזרת השם נזכה להגדיל תורה ולהאדירה. בואו תעשו קצת שיתופים כדי שבעזרת השם יהיה עוד ועוד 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 כמה שיותר אנשים של זיכוי הרבים. ובכן, אנחנו נתחיל בעזרת השם בשאלות, אחד מהשאלות הבסיסיות של כל אחד ואחד שואל את עצמו, זה מה יהיה בהמשך החיים שלו. אין אדם שלא מעניין אותו לראות את עצמו איך הוא יהיה עוד 20 שנה או 30 שנה. זה הסיבה שהמציאו כל מיני אפליקציות שתראה איך אתה פתאום נראה כמו זקן, מקומט, זה מסקרן, איך אני אהיה בהמשך, איך יהיה זה, איך יהיה זה, זה מסקרן את האדם. אבל אף אדם לא יודע באמת מה יהיה עתידו. אף אדם לא יודע אם הוא יתחתן, אף אדם לא יודע אם חלילה הוא יתגרש, אף אדם לא יודע אם בגיל 80 יזרקו אותו בבית אבות ויגידו לו שלום על ישראל, ממחכים מתי שתמות כדי לרשת את הירושה. אף אדם לא יודע מה יהיה איתו בסוף חייו, אף אדם לא יודע מתי ימות, אף אדם לא יודע באיזה יום ימות וכל הדברים הללו. אבל השאלה אם האדם יכול לבוא ולשנות את עתידו. ובכן, בדבר הזה צריך לדעת שעם ישראל הוא מעל המזל. עם ישראל, מה הכוונה מעל המזל? אף על פי שהגמרא אומרת במועד קטן, בני חיי ומזונה, לאו בזכות התל ימינתא, הכוונה לא בזכויות תלוי הדבר, אלא במזל התל ימינתא, מכל מקום, יהודי יכול לשנות על ידי תפילה. יהודי יכול לשנות על ידי תפילה את מה? את הגזרה. לא משנה מה נגזר, אומר רבנו בחיי, בקד הקמח, בערך תפילה. כוח של תפילה לשנות את הטבע ולבטל את הנגזר. לא משנה מה היה לך. ובאמת בואו נחשוב לרגע. כדי לבטל דוח, דוח, אתה יודע מה זה דוח? קיבלת דוח 100 שקל, למה אתה נסעת ברכבת ולא שילמת ולא תיקפת את הרב-קו? 180 שקל. כמה צריך? צריך ללכת ולערר ולמלא תפסים וענייני בימינה ושמאלה, ואם יקבלו את הזה ואם לא יבטלו ואם כן וככה וככה, ולערר ולפעמים בחקירות ומשפט ועניינים. דוח פשוט של איזה פקח שעשה לך, רשם לך בטעות. כדי לבטל את הגזרה הכי נוראה, הכוח של התפילה בכוחה, שימו לב מה אני אומר, לשנות את הטבע. אתם יודעים מה זה לשנות את הטבע? לשנות את הטבע זה אומר שלא משנה מה אתה חושב שהטבע. כל מה שאתה חושב שהטבע, הכוח של הגזרה לשנות את הטבע ולבטל, לבטל את הגזרה. לבטל את הגזרה.
זה אומר, הרבה פעמים אדם אומר, תקשיב, בוא נה, יש גזירה קשה, האם אני אוכל להחזיק מעמד בה, אני לא אוכל להחזיק מעמד. ובכן, תדע לך, אם אתה מתפלל, אתה יכול לבוא ולבטל את הגזירה. בכוחה של התפילה, לבטל את הנגזר ולשנות את הטבע. אפילו לא להגיש בקשה לביטול הדוח. פשוט, תפתח את הפה, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. זהו, אתה מתחיל להתפלל לאלוקים והמניות עולות. אי אפשר לדעת כמה תפילות. משה רבנו, כדי להיכנס לארץ ישראל, היה צריך להתפלל 516 תפילות. הוא התפלל 515 תפילות, אמר לו, אלוקים אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה אומר? אל תדבר עוד תפילה. למה? אומרים חז"ל, אם הוא היה עושה עוד דבר אחד, אם הוא היה בא ומתפלל עוד תפילה אחת, היה מתקבל, הייתה מתקבלת תפילתו. למה? כיוון שנגזר מראש ש-516 תפילות תתבטל הגזרה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה שיבוא וייכנס לארץ ישראל מסיבותיו שלו, כמו שהסברנו בשיעור אחר שזה היה לטובה, כי אם הוא היה נכנס לארץ ישראל, הוא בעצם היה בונה את בית המקדש, ומעשיו של משה רבנו לא היו נחרבים, ואז חס ושלום הקדוש ברוך הוא לא היה מחריב את בית המקדש אלא את עם ישראל, כי הוא לא היה שופך את חמתו על עצים ואבנים, ולכן זה היה לטובה. אבל הדבר הזה בעצם שהיה לטובה, משה רבנו לא ידע את התכלית הזאת, משה רבנו לא ידע את העניין, ולכן הוא התפלל, התפלל, התפלל. אבל זה מה שאנחנו מלמדים אותנו. התפללת פעם אחת, התפללת פעם שנייה, פעם שלישית. אבל משה רבנו כמה התפלל 515. למה? כי משה רבנו ידע את הסוד של התפילה. התפללת ולא נענית, תמשיך להתפלל, תמשיך להתפלל, תמשיך להתפלל, תמשיך להתפלל. תמשיך להתפלל, כי כשאתה מתפלל אתה פותח, עד שאת מתפללת את פותחת שערי שמיים. אי אפשר לדעת איזה כוחות אתה מביא, אי אפשר לדעת איזה דברים אתה מקבל, אי אפשר לדעת את כל הדברים העצומים שיש בכוח התפילה. לכן כל אדם שבא ושואל, הלו, מה יהיה איתי בעתיד? איך ייראה העתיד שלי? פרנסה, אני אצליח, אני לא אצליח. כל השאלות, כל הדברים האלו שאתם שואלים, וזה שאלות נכונות ושאלות חכמות, ושאלות שבעצם מי לא שואל אותן. כל הדברים הללו אפשר לבוא ולבטל על ידי כוח התפילה ולהתפלל לעתיד ורוד יותר. שאלות נוספות, בבקשה. מה התורה אומרת על דיכאון? שאלה טובה, שאלה טובה. האם יש מושג בכלל דיכאון בתורה? בואו נבין. יש דיכאון שהוא כבר ברמה גבוהה מאוד. מה הפירוש? הוא כבר ברמה נפשית, שהאדם הוא לא שפוי והוא לא מתבונן, הוא לא יכול להתבונן כדי לצאת מהדיכאון. זה אומר שהסוג של הדיכאון הזה הוא מצריך טיפול רפואי, ו... האדם צריך להתפלל להשם, להתפלל להשם שבאמת הוא יזכה למצוא מטפלים טובים, כי לצערנו, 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 יש הרבה מטפלים שתרופות ניסיוניות וכל מיני דברים קושרים את האנשים שצריכים טיפול, השם ירחם. לא מזמן התפרסם איזה תחקיר על זוג אנשים שהיו תשושי נפש עם בעיות נפשיות, שהשם ירחם סיימו את החיים שלהם, 10 שנים היו בטרגדיה הנוראה הזאת, וסיימו את החיים שלהם בצורה לא נחמדה בכלל, בלשון המעטה. אז צריך להתפלל בזה. אבל אנחנו מדברים על משהו אחר. על שלב לפני. אדם מקבל איזה שבר, אדם מקבל איזה מכה, אדם מקבל איזה משהו שבוא נקרא לזה, כואב לו עד מאוד, עד כדי כך ברמה כזאת, שהוא לא מצליח להחזיק מעמד. לא מצליח להחזיק מעמד. שמרחם, אם זה שכול, אם זה אסונות, אם זה דברים נוראים. אז מה קורה? אם האדם חופר בזה, נכנס לזה, מעמיק בכאב, מעמיק באיסורים, מעמיק בצער, ממש, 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 והוא מאשים את עצמו, אז התולדה של כל זה יצא לו דיכאון, ודיכאון קשה. למה? כי בשעה שאתה חי את הצער, כמה הגוף כבר יכול? כמה הגוף כבר יכול?
ואז האדם מדרדר, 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 כמו שאדם, לפעמים מרוב כאבים נוראיים, פיזיים, מאבד הכרה, ככה גם כאבים נפשיים, אדם מאבד את ההכרה, וזה יכול לבוא וחס ושלום לבוא ולהזיק לו לדעתו ולמוחו. עכשיו, כשבן אדם מתבונן שלכל סיבה יש מסובב, מה זה אומר? לכל אפס. מה זה לכל אפס? כל מחדל, כל מכה, כל השם ירחם, לא עלינו ולא עליכם ולא על כל בית ישראל. כל צרה, כל שנאה, לא משנה מה, כל דבר הכי נורא שקרה. כל הדברים הללו הנוראים ביותר, שאתם יכולים לדמיין ושלא לדמיין, שמגיעים על האדם. בוא נגדיר אותם כאפס. כל האפס הזה, אם נחבר לו את האחד, את הבורא יתברך, זה יהיה עשר. זאת אומרת, לא משנה, לא משנה כמה יהיה אפס. יהיה 100 אפסים, 200 אפסים, לא משנה כמה כאב, לא משנה כמה צער, לא משנה כמה שכול, אבל אם נחבר לו את כל הזוועה הזאת, נחבר לו את האחד יחיד ומיוחד, את בורא העולם, הכל יהיה בסדר. למה? כי לאחד יחיד ומיוחד הזה אתה מחבר את מי? את כל האפסים. אז כל האפס נהיה 10, ואם זה 2 אפסים זה נהיה 100, ואם זה 3 אפסים זה נהיה 1,000. הבנתם? הרי לנו שבעצם כל המושג שלצערנו אנחנו באים ואומרים, הלו, תקשיב, יש בעיה, יש צרות, יש אסונות, יש דברים נוראים, אתם צודקים. צודקים, יש. אין אדם שאין לו, האדם הכי גדול, האדם העשיר הכי גדול, האדם הכי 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 הכי, לא משנה מה. תמיד יהיה לו את הבעיות, פתאום הוא שומע פה, פתאום שכול, פתאום סגסורים, פתאום צרות, פתאום עניינים, פתאום זה, אי אפשר. אם אתה מכניס את אלוקי השמיים אליך, אם אתה מכניס את האחד, יחיד ומיוחד, אתה מכניס אותו לכל האפסים שלך, כל המצב משתנה. וזה לא דברים באוויר. מי עשה את זה? לאורך כל ההיסטוריה היהודית, היו גדולי ישראל וחכמי ישראל שסבלו עד הדורות האחרונים. עד הדורות האחרונים. האדמור מצאנז, הקודם, אבא של האדמור היום, שנמצא בנתניה, בשכונה שם של צאנז, 10 ילדים נשחטו לו בשואה. הוא עצמו היה ביסורי הגוף נוראים ויסורי הנפש נוראים. וכל עבודת השם שלו הייתה בצורה מדהימה, שאי אפשר לבוא ולהבין את הכוח ואת העוצמה. וששאלו אותו פעם אחת, אחרי שאמרו לו שגם הבן העשירי הקטן שלו נשחט, נשחט על קדושת שמו יתברך, הוא נבהל לרגע, עצם עיניים וחייך. אמרו לו, הרב, מה זה? ככה שאלו אותו, הרב, רבנו יקותיאל יהודה אלברשטם, למה נבהלת שנייה אחת? עצמת עיניים שנייה אחת ואז חייכת. אמר להם, זה דומה לאדם שהולך ביער. הולך ביער, כולו מבוהל, הוא לא יודע, מסתכל ימינה, שמאלה, הוא לא יודע, פתאום פה הוא נבהל, פתאום פה כואב לו, פתאום הוא לא יודע איפה הוא נמצא. ייסורים וענפים נכנסים לו לעיניים, ופה הוא שומע קולות של... כולו בפחד נורא. פתאום אותו אדם, אותו ילד יותר נכון, מרגיש מכה אחת על הכתף. הוא מבוהל, הוא מבוהל כולו, מבוהל כולו מזוזה. הוא מפחד להסתכל אחורה, אבל אז הוא מסתכל בחשש. הוא רואה את אבא שלו. אבא, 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 הוא רץ אליו, הוא צועק, אבא, למה? מה זאת אומרת למה? הייתי את אבא, אבל מה עם היער? כבר אין יער. אמר האדמור, אותו דבר, אותו דבר, אמר האדמור, תשימו לב, ברגע הראשון נבהלתי, ברגע הראשון ראיתי, מה ראיתי? משהו מפחיד. ראיתי משהו מפחיד, לא האמנתי, לא האמנתי, איך גם הבן הקטן שלי, איך הבן העשירי שלי הלך. נבהלתי רגע, אני ביער, בחושך. חיות רעות, גרמנים, נאצים, מסרפות, זוועות, מנגלה. אבל אז הסתכלתי רגע אחורה, מי זה? מי עשה לי את זה? בורא עולם, הטוב והמתי, השתבח שמולד. אומר, ברגע כזה, חייכתי. על רגע כזה אמרתי, די. הרי לנו שבעצם המושג הזה של דיכאון, כל המושג של דיכאון שאנחנו מכירים, זה לא רוב ככל
רוב ככל הבעיות שאנחנו מכירים במאה ה-20, מאה ה-21, הן לא סיבות אמיתיות. הן לא סיבות אמיתיות. זה לא סיבות שהתמודדו בהם גדולי ישראל ואנשים בדורות קודמים. אז לכן, מה העצה? איך לצאת מדיכאון? קודם כל, להתחזק באמונה. בשעה שאתה מתחזק באמונה, מכניס את אלוקים לכל החיים שלך, לכל הפרטים הקטנים שלך. אתה יודע שאין בידך מה לעשות, גזרה היא גזרה, ואין מה לעשות חוץ ממנה. אז הכל משתנה. ודבר נוסף, אתה צריך להתחיל להסתכל על הטוב, על מה שכן יש לך. על מה שכן יש לך. מה שיש לך, מה שאין לאחרים ויש לך. זה שתי התנאים שבסייעתא דשמיא, אדם שיעשה אותם, יצליח לצאת מכל המרעין בישין, בעזרת השם. שאלות נוספות, בבקשה. שאלה מעניינת, מה הקשר בין מטאפיזיקה ויהדות? ובכן, בואו נסביר קודם כל מה זה מטאפיזיקה והחיבור בין מטאפיזיקה ליהדות. ובכן, המטאפיזיקה זה ענף של הפילוסופיה שנמצא בכתבי אריסטו אחרי הערך של פיזיקה. מטאפיזיקה הכוונה מעבר לפיזיקה. בהמשך השנים באו והפכו את זה המדענים למעבר לטבע. דברים שמעבר לטבע, דברים שקשורים לבין חומר, לנפש, מחשבה ומציאות. וכל התורה הזאת של אריסטו, שהרמב״ם מאוד העריך את חוכמתו, היא בעצם תורה בפני עצמה. תורה בפני עצמה, שאדם שמתבונן בה, הוא בעצם מבין שיש פה כוח אלוהי, כוח רוחני, שאי אפשר, אי אפשר לסכם את זה במילים שהיה פיצוץ גדול ונגמר. הקשר בין חומר לרוח. מה זאת אומרת? היה לי ויכוח לא מזמן עם כופר. אותו כופר מתעקש. כל מיטה, מה הפירוש? כל פעם שאדם מת, לא משנה, ילד, מבוגר, היה לזה סיבה רפואית. זאת אומרת, אין כזה דבר שאדם מת סתם. אדם דום לב כי פשוט נסתם העורקים. אדם מת כי כנראה נסתם לא שבר. אמרתי לו, רגע, לא חסרים אנשים שמתו סתם, שהלב הפסיק לפעול, ובודקים אנשים צעירים? אמר לי, אין כזה דבר. מה, באבו כביר, כשניתחו גופות ולא מצאו את סיבת המוות? אמר, כן, כי כנראה הם לא חיפשו טוב. זאת אומרת, האדם הופך את כל חכמי המדע, את כולם לבורים. אם הם לא מצאו, כנראה הם לא מצאו את הסיבה, אבל ודאי שיש סיבה. אבל רגע, הסיבה הזאת, מה היא גרמה? הסיבה הזאת גרמה שהאדם ימות. מה זה ימות? שהכוח הפעילותי לא יתפקד. בואו נגיד לכם ונחשוב לרגע. גם אם נלך לפי הקו שלו, אין בעיה. אבל איך אתה קורא למנוע הזה שמניע? אדם? החמצן? למה אם אני אקח עכשיו, אדם מת. יזרים לו חמצן למוח. יזרים לו דם, יעשה לו את אותן פעולות שיש לאדם חי. למה הוא לא יקרה? אותן בפעולות, הכל בשלמות. היום, בעידן המודרני הרפואי, אפשר להשתיל כמעט הכל. למה לא? עוד יותר, אם האדם מת ממש עכשיו, ויודעים את סיבת המוות, בואו נפתור לו את הבעיה הזאת. למה הוא לא יחיה? יש מישהו שמחליט שעכשיו הוא לא יחיה. יש מישהו שמחליט שאלו, אלו, אלו, תם זמנך. ולצערנו אנשים מתעקשים, אין מושג כזה רוח, וגם אין מושג של קשר בין החומר לרוח. לצערנו הבורות הזאת היא פוגעת בהם דבר ראשון. למה? כי כשבן אדם מבין שאין חיים רוחניים, אז הכל גשמי, מה הפירוש? אז זה נקרא בלשון התורה, בלשון התנ"ך, אכול ושתו כי מחר נמות. תן לי לחגוג, תן לי לעשות מה שבא לי, אין מי יאמר לי מה תעשה, אין מי יאמר לי מה תפעל, אני אשתדל לא לעבור על החוק, כדי שלא ינפנפו אותי באיזשהו שלב, כדי שלא יהיה לי רע בהמשך החיים, אבל אין מצפון. איך אמר היטלר, יימח שמו וזכרו? מצפון זה מילה יהודית. מצפון זה מילה שהיהודים עשו כדי לשלוט על העולם. למה? אם אנחנו נלך לפי המחשבה שאין קשר בין חומר לרוח,
אין רוח, למה לא? פרשו, תעשה מה שבא לך. עכשיו אני רוצה את התאווה הזאת, עכשיו אני רוצה את זה. מה אכפת לי שלא יש? עכשיו לי יש, לקחתי את זה ממנו. אין לי סיבה לא לעשות כל מה שבא לי. חוץ מהסיבה של החוק, אני אסתדר עם החוק. זאת הנקודה שהקשר בין החומר לרוח, בין הגוף לנפש, הוא חייב להיות מובן לכל אחד ואחד. אותו דבר לגבי מחשבה ומציאות. יש בתורת הבעל שם טוב הרבה על זה. מחשבה יוצרת מציאות. היו אומרים בשם הבעל שם טוב, תחשוב טוב, יהיה טוב. אבל זה לא תמיד נכון. אדם יכול לחשוב טוב ולפעמים מקבל רע. למה? כי המחשבה הזאת שלך היא מלאה בדברים מטונפים. היא מלאה בדברים טמאים שאסור היה לך לחשוב. איך חז"ל אמרו, ירורה עבירה קשים מעבירה. אומר הרמב״ם במורה נבוכים, אתה יודע למה? כי אדם שפוגע במחשבה הוא פוגע במלך. זה המלך על כל האיברים, המחשבה היא זאת שמתפקדת, היא זאת שנותנת את הרפלקסים של העין, את הרפלקסים של הבליה, היא זאת שנותנת את התפקוד ללב ולכליות ולריאה וללבלב, הכל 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 הוראות, הוראות, הוראות ניתנים במוח, השם מרחם, תא אחד קטן, נסתם, פתאום לך תדע מה קורה, חצי גוף משותק, פתאום הפה זז הצידה, פתאום זה, פתאום זה, למה, מה קורה? פשוט, המוח הוא המלך של האיברים. אומר, אינו חוטא אדם, אינו דומה אדם שחוטא לפני המלך, שזה המחשבה, מאשר כן שער הגוף, שהוא יותר בהמי. אז אם האדם חושב ורוצה לקיים, תחשוב טוב יהיה טוב, אבל לא קורה לו טוב. למה? כי זה דומה למפוח, מפוח שמוציא אוויר. אבל אם מילאת במפוח, לפני כן, מלא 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 פחם. כשאתה עושה, מה יוצא? יוצא מלא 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 גרגירים של פחם. אותו בן אדם שבאת את סך הכל לעשות לו אוויר, הפכת אותו לקושי. היה הפוך קושי אורו ונמר לך ברבורותיו. למה? זה מה ששמת בפנים. לכן כשאדם רוצה לתאר את המחשבה שלו, אדם צריך לבוא לקדש, לתאר, להוסיף, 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 עוד דברי תורה, עוד דברי קדושה. והדברים הללו בעצם יתארו את המחשבה שלו, ואז באמת המחשבה יוצרת מציאות. זה מה שכתוב בתהילים קמ"ה, רצון יראיו יעשה. בורא עולם לא צריך שהיראים שלו, אלו שרוצים את פרסום שמו בעולם, אלו שיש להם יראת שמיים. מה זה יראת שמיים? אני אגיד לכם מה זה יראת שמיים אמיתית. יראת שמיים אמיתית זה כשאדם יש לו ניסיונות, הוא יכול לחסל את חבר שלו. חבר שלו עושה לו רע, והוא לא עושה רק בגלל שהוא מפחד מבורא עולם. יש לו תאוות, והוא יודע שהוא יכול לעשות את התאוות הזאת, את התאווה הזאת, ואף אחד לא יסתכל עליו, אף אחד לא יראה אותו, אף אחד לא ידבר איתו. עוד רוצים שהוא יעשה את התאווה הזאת, מוכנים לשלם לו על זה. והוא אומר לו, אני לא עושה. זה נקרא יראת שמיים. זה אדם שהוא כזה, רצון יראיו יעשה. הרצונות שלך, המחשבות שלך, כאלוקים יעשה אותם. עוד לפני שתתפלל. זאת הנקודה שאדם שילמד את הקשר, את המטאפיזיקה, בין החומר לרוח, בין המחשבה למציאות, כל הדברים הללו ביחד הם דברים פשוטים שעליהם מתבססת כל היהדות, לא אריסטו גילה אותה. אם אנחנו נסתכל, נראה בתורה. התורה אומרת, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם. הייתה חברת כנסת, שם רשעים מרכב, לא נזכיר אפילו את שמה, שכעסה על הגנים הדתיים. כעסה, למה היא כעסה? מה זאת אומרת? הגנים הדתיים מלמדים. מה מלמדים? שאם תשמור תורה ומצוות ירד גשם, אם לא, לא ירד לך גשם. מה זה השטויות האלה? מה, הם לא לומדים על, על מחזור המים בטבע? מה, הם לא יודעים את שיש עדים? הלו, אנחנו יודעים. אבל אם את כופרת בתנ"ך, כי ככה קיבלת מבית סביך האכזר, ודי בזה, מי שמבין על מי אני מדבר, הלו, את אשמה. את אשמה. זאת הנקודה. זאת הנקודה. אם אדם מבין שהיחסים שלנו מול בורא עולם, שהוא זה שמנהל את העולם, הוא זה שמנהל את העולם. אתה עובד אותו? אתה עובד את הבורא? שהוא בעצם מנהל את העולם, אז כל העולם, כל העולם, כל היוניברס יתנהל על פיך. זה הכוח של צדיקים שמשנים את העולם. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מתקיים, ועד היום. פתאום חכם שלום כהן מברך, פח, משתנה המציאות. הרב חיים קניבסקי מברך, משתנה המציאות. תלמידי חכמים מברכים כל יום, משתנה המציאות. אנשים שהיו חולים, אנשים שמחזירים בתשובה במיוחד, יש להם את הזכות כפי תהיה, מוציאים, תוציא, הקם יזולל כפי תהיה.
אז כל הקשר בין החומר לרוח הוא לא קשר אקראי, הוא קשר שכבר כתוב בתורה. כל הקשר בין החיים שלנו לחיים שמעבר, בוא נקרא לזה ככה, הוא מבוסס בתורה. וזה התכלית, שהאדם צריך תמיד לדעת, לא כל מה שאתה רואה זה רק מה שקיים. זה על רגל אחת מטאפיזיקה ויהדות. שאלה נוספת, האם צריכים לפחד מהשטן או מאשתו וממלאכי החבלה? ובכן, יש כלל, אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו. אתם מכירים את השיר הזה? אין עוד מלבדו. כשאדם מפחד רק מבורא עולם, הוא לא מפחד משום דבר. רק מה? אם האדם עושה עבירות, למה הוא עושה עבירות? כי לא פחדת מבורא עולם. אם היית פוחד מבורא עולם, מה לעשות? לא היית עושה את זה. היום מור אבי, אבא שלי, הרב חיים כחלון, שיהיה בריא, אמר בשיעור משפט חזק. אתה מפחד מבורא עולם הרבה פחות ממה שאתה מפחד מאשתך. אתה מוכן לעבוד את אשתך יותר מבורא עולם. אפילו אנשים ששומרי התורה במשפט. למה? דוגמה, אדם רוצה ללכת לשיעור, הוא שואל את אשתו. אני יכול ללכת לשיעור או לא? מה אשתו אומרת לו? כן תלך, לא תלך, שומע לו, לא רוצה לריב איתה, אין לי כוח אליה, אחר כך תשגע אותי, אחר כך זה. בורא עולם אומר, תלך. כמובן, לא באופן שבאמת האישה צריכה. סתם, האישה רוצה שתצא איתה עכשיו למסעדה. לא שיש לה איזה מצוקה נפשית או משהו. רואה אישה אומרת לך, אתה חייב לבוא לאירוע מעורב. אתה חייב לבוא לאירוע מעורב, אז אחותי תיפגע. אסור לך ללכת. מה, אני, אני אריב עם אשתי? כזה דבר כן. בעבירות כן. אדם מתחזק בשמירת שבת, לא רוצה לפגוע באשתי, לא רוצה זה. הלו, כזה דבר השם ירחם, אין כזה דבר. אתה חייב, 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 חייב. לכן, אדם שמפחד מאלוקים, במילא כל הפחדים האחרים מסתלקים. הגמרא אומרת, יין קשה פחד מפיגו. מה זאת אומרת? אדם שהוא שיקור, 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 שתה עכשיו, שתה, שתה. אם פתאום יהיה לו איזה פחד, השם ירחם, איזה מחבל ייכנס. הפחד, הפחד הנורא, אם יקלוט את הפחד, פחד בפיגו. היה בקוצק, בחסידות קוצק. היו שותים יין לפני התפילה. אמרו להם, הלו, זה אסור על פי התורה. אסור, מה, אתה תבוא שיקור ככה, תבוא מסתול. בתפילה, אתה צריך לדבר לפני מלך. האדמו"ר אמר, החסידים שלי, יש להם כל כך יראת שמיים שמגיעים לתפילה. הפחד מאלוקי השמיים מפרק להם את כל השכרות. ככה זה היה. והיו שותים כדי להתחמם בארצות הקרות של רוסיה. אבל לא השפיע עליהם כלום בתפילה. אז לכן לגבי השאלה, אני צריך לפחד מכל האלו? השם ירחם. אם אדם עבד אותם, אז ודאי שהוא צריך לפחד מהם. אבל לא לפחד מהם שהם יעשו לו משהו נגד רצון הבורא. אלא לפחד מהם כדי לברוח מהם ולא להתקרב. אבל במילא, כמה שהאדם יותר יתרחק מכוחות הרשע, מכוחות הטומאה, מכוחות השפל האנושי, מי שידע את הזוועות הנוראות שיש, אנחנו לא ניכנס, שמותר להם לבוא ולעשות, השם ירחם, אי אפשר לדעת, אין להשפיל את האדם בכל מיני דרכים, כל הצרות, כל הבושות, כל הדברים המזעזעים הנוראים שאנחנו מכירים, הכל מגיע מאותם כוחות, וכמה שאתה עושה עבירות, כמה שאתה מסתכל במקומות לא טובים, מוציא זר הלב התלה, נכשל, מכשיל, אתה בעצם נותן להם כוח, שעם הכוח הזה הם משתמשים נגדך, עם הכוח הזה הם משפיעים עליך. לכן האדם צריך מאוד מאוד לפחד שחס ושלום לא יהיה להם שלטון עליו. שהם לא ישלטו עליו, שהוא לא יצא חס ושלום מתחת שמירת הבורא. שאלות נוספות, בבקשה. שאלה נוספת,
האם האדם יתבע על זה שלא זיקה את הרבים מספיק? ובכן, כמובן השאלה שהאדם שואל את זה, כנראה הוא מכיר שיש בו את הכוחות הללו. אני רוצה לקרוא לכם מדרש בויקרא רבה פרשת קדושים, פרשה כ"ה אות א'. אמר רבי אחא בשם רבי תנחום בן רבי חייא, למד אדם ולימד, למד, לימד, שמר ועשה. שמתם לב? למד, לימד, שמר ועשה. והיה ספק בידו, סיפק בידו, מה הכוונה? היה יכול למחות באחרים, למחות ולא מחה, להחזיק ולא החזיק, הרי הוא בכלל ארור. הדאוד הכתיב, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. שמעתם? ארור, כללה. למה? היית יכול להפיץ שיעורים ביוטיוב? היית יכול להפיץ שיעורים בטיקטוק? היית יכול לארגן שיעורים? היית יכול לעשות שיתופים כשאתה רואה את השיעור? ארור אשר לא יקים. רבי ירמיה אמר בשם רבי חייא, לא למד אדם ולא עשה ולא שמר ולא לימד לאחרים, ולא היית סיפק בידו להחזיק והחזיק, ולא למחות ומיכה, הרי זה בכלל ברוך. זאת אומרת, אפילו האדם שלו, אדם בור, עומד בבית ספר חילוני, אבל הוא שמע שיש מעלה לזכות הרבים, הוא בעצמו לא יודע. שתף, עושה שיעורים, שומר מה שהוא יודע, אבל מה שלא יודע, לא יודע. אומר רבי חייא, חביבי, אתה ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת, ואמר כל העם אמן. כמה תביעה עלינו. כמה תביעה עלינו לבוא ולעשות הלאה הלאה זיכוי הרבים. לכן אשרי אלו שבאים ומוסרים את נפשם, מוסרים את נפשם לעשות זיכוי הרבים כל הזמן. כמובן, היצר הרע מפריע להם בלי סוף. למה? כי הלו, אתה גנרל. אתה גנרל, יש לך עשרות אלפים שמתחזקים ממך כל חודש. אני לא מוכן. אבל אשרי האדם שמקפיד בדבר הזה, אשרי האדם שמזכה את הרבים, יהיה לו כוח, יהיה לו סייעתא דשמיא, יהיה לו פרנסה, יהיה לו הצלחה, יהיה לה הצלחה, הפרנסה, הזיווגים הגונים, אבל תהיו ממזכה הרבים. שאלה נוספת, האם הרב אי פעם ראה מכשף אמיתי, ולעומת זאת מקובל אמיתי, בעל קבלה מעשית? כן. ובכן, לגבי העסק עם מכשפים, אני הכרתי כמה סיפורים שניזוקו ממכשפים, אני לא רוצה לפרט אותם כאן, וברוך השם, ברוך השם, הרבה הצליחו לצאת מזה. אחד מגדולי המקובלים שהיה, שזכינו גם לראות אותו, זה היה הרב יצחק כדורי, שגם היה בעל קבלה מעשית, אבל כמעט ולא היה משתמש, אבל הקמאות שלו היו מיוחדים מאוד, מוצלחים מאוד. עד היום יש יהודי שקיבל ממנו ודרך התלמידים שלו ועוד את כל הקמאות, שברוך השם עובד עם ארגון בעזרת השם, ככה כל מי שירצה קמאה אי פעם יכול לבוא ולפנות. אנחנו נפנה אותו כמובן בלי אחוזים של רווח, הכל ישר לאותו רב מקובל צדיק שכותב את הקמאות. והדרך הטובה ביותר זה לא להתעסק בדברים האלו. תמים תהיה עם השם אלוקיך. הקדוש ברוך הוא יברך את כולם. בסוף הסמכות, מי שיש לו שאלות יכול לבוא ולשלוח לי אחר כך, גם בפרטי. שיהיה בשורות טובות, לילה טוב, תודה רבה. Thank you.